טוב, זה לא סוד שאני הייתי מהחלוצים שעוד בשנת 2013 השיקו את מודל שכר הטרחה והמנוי מול לקוחות שלהערכתי יש היום אחוז מאוד גדול של סוכנים ומתכננים פיננסיים שלא באמת יודעים איך לעשות את זה. עכשיו, הפצצה שאני מטיל היום בשנת 2023 היא שאנחנו באופן ייחודי וכמעט בלעדי במודל של שיטת המסלולים של מי שיצטרף אלינו, אנחנו לא נקבל עמלות מחברות הביטוח וההשקעות. אנחנו מוותרים עליהן. ככה שאנחנו איתכם הלקוחות ב-level אחר לגמרי. הדבר הזה יוצר שני אלמנטים חזקים מאוד בשבילכם הלקוחות. אחד, אובייקטיביות מלאה מולכם הלקוחות ושקיפות, היות ואנחנו לא מקבלים עמלות מהחברות ולא מושפעים מגוף כזה או אחר שמתגמל אותנו בצורה כזאת או אחרת. ושתיים, כבונוס למודל שלנו, אנחנו מגלגלים את העמלה שלנו אליכם, וזה מאפשר לכם הלקוחות לקבל את העלויות הנמוכות ביותר. אז אתם בטח שואלים ממה אנחנו מתפרנסים. אז ככה, כמו בכל מודל בריא, יש לקוח ויש נותן שירות או מוצר. יש הצעה ויש קיבול. אנחנו עובדים באופן ישיר ושקוף מול הלקוחות שלנו. הכי בריא.